ועכשיו אתה נמצא באירוע השקה לכבוד ספר רב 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 עמודים שנכתב עליך. אז איך הגבת בפעם הראשונה שראית את הספר? בתדהמה. זאת אומרת, קיבלתי חבילה והלכתי לקחת את החבילה מדואר שליחים, והופתעתי, כי זה קצת משונה לקרוא בעודך בחיים כל מיני ניתוחים מדעיים על מה שעשית בחייך. ואני עדיין חי. אז זה מוזר לי קצת. 22 שנה להיות נושא לעבודת מחקר, זה אמור להחמיא, לא? זה לא עשה לך ככה... זה אמור להחמיא, נכון. רק אתה יודע, אני מרגיש שלא כל כך נוח. אני לא מישהו שתופח לעצמו על השכם. ומצד שני, אני גם לא עשיתי כלום לבד מלכתוב את המוזיקה. הספר עצמו זה עבודת מחקר מדעית, אני לא... אין לי יד בזה.